היינו בגן, נזכר לא נאמין, ילדים בבית ספר יסודי, אז לחטיבה התגבשנו כל השכבה, השנים חלפו עברו, יחד לתיכון ואז אל הצבא. לפעמים אני נזכרת איך היינו כל השנים, תמונות מאוד מוצאים שילוו אותי, יודעת שהזמן חולף ולא חוזר, אז זה הזמן להיזכר בכל הרגעים. הזמן עושה את שלו והוא עוזר לכל שכואב, אם לאלוהים לקח 6 ימים לברוא את כל מה שיש כאן, אני שאמרת מנסה לשנות את הכל, כי הכל קורה בלבי, תחושה כזו שכל דבר בעמים. שמח להמשיך, להתחיל מחדש את הכל, שמח להרגיש כמה אהבה יש עוד לגלות, והזיכרונות בדרך הם כה רבים, עם כל המורות והמורים. הערב סמך ו' חוזרים אחורה שנים, הערב של סמך ו' חוזרים ונזכרים, עוד מוצאים הוא תיכון חד פעמי, היו כאן חוויות גדולות, שיעורים של החיים. הזמן עושה את שלו והוא מזור לכל שכואב,